יום שנתיים שמח. יום שנתיים שמח. אתה יודע כמה גשם הולך לרדת ברביעי? עכשיו מאי, טיב שלה. אתה לא מאמין לי? ממתי נהיית רומנטי? אני לא יודע מה חשבתי. אתה חמוד שאתה לא יודע כלום. אני נכנסת להתקלח. רוצה שאני אכנס איתך? שמנת? ספגטי. פתאום אתה אוהב ספגטי? מצטער, נפלתי אתמול. פשוט לא הולך לי. ככה זה מחמם אותי יותר. ראיתי את המכתב. כרטיס חבר? חשבת שאני אראה אותך? מה זאת הסריטה הזאת?